איתנו הרב אורי שרקי. יושב ראש ברית עולם, שלום כבוד הרב. שלום כבוד הרב, אנחנו גם דיברתי איתך בזמנו. ויש לנו שאלה שכתובה כן. לנו. אנחנו מדברים. שלום, כן. אגב, קודם כל מזל טוב לשנתיים לערוץ, אני חושב שזה ראוי לציון, ויהי רצון שיהיו עוד הרבה שנים ועוד הרבה יותר רייטינג. תודה רבה. אני רוצה רגע להפסיק ולפנות פה אל שאלות של הצופים. אי אפשר שלא לשאול את דוקטור קידר על תוכנית האמירויות המפורסמת, שאחרי שדיברת בהקשר של יהודה ושומרון, אתה מדבר... גם על עזה. גם על עזה. ושואלים כאן, מה המנגנונים שיבטיחו שלא ייווצר בלגן, כמו למשל בסומליה או בתימן? כרגע המצב שהאוכלוסייה בכלל לא נמצאת בחלק גדול מהמקומות, כי האוכלוסייה בדרום, במחנות פליטים, ואני לא מדבר על המצב הזה בכלל. זה מצב שהוא לא טבעי, כי מתי שהוא בשוך הקרבות, הם אמורים לחזור חזרה למקומות שבהם היו הבתים שלהם. מה שנושאר זה יהיה חורבות, אבל לפחות יחזרו למקומות. למה הם יחזרו? כדי שלא יקחו להם את השטח. כי כשיבנו מחדש את עזה, כל אחד בא, מסמן שטח, כאן אני, אף אחד לא יקח אותו. אני חייבת להתפרץ לכאן רק לדבר אחד ולומר ככה. שמענו שהעזתים מתים לחזור אליהם הביתה, אז עכשיו אפשר סוף סוף לבסס את העובדה שעזה לפחות הייתה הבית של העזתים ולא אקו וחיפה? זה, את יודעת, זה בנרטיב שלהם. נכון, אוקיי, עכשיו, באמת, היה מעניין אותנו באמת לשמוע את הרב, אם אתה מכיר את תוכנית האמירויות של דוקטור קידר, ואם כן, מה דעתך עליה? עד כמה שאני מבין, דוקטור קידר, ידידי הטוב, מציע לבנות איזה מין קנטוניזציה של השטחים שבהם שוכנים הערבים, ותוך התפיסה ש... החברה הערבית איננה חברה אחידה, אלא חברה חמולתית, אם אני הבנתי נכון. כן, מדובר על חמולות ועל סוג של אוטונומיה, ואתה אומר, אם מתן האחריות, יהיה להם אינטרס לשמור על הביטחון. ואם מתן הסמכות, הם ייקחו אחריות. אוקיי. כבוד הרב? ובכן, אני... כמו בגץ, למשל? לא כל כך בקיא בתהליכים הסוציולוגיים שמתהלכים בחברה הערבית, אבל האם, אני שואל את עצמי, האם החלוקה לחמולות והשמיעה לאוטוריטה של המוכתר, זה עדיין רלוונטי בחברה שנהיית יותר ויותר אחידה בסופו של דבר דרך המאבק שלהם. כלומר, האם באמת אנחנו נוכל לראות ראשי חמולות ששולטים ביד רמה בציבור שלהם, האם זה לא שייך יותר לתקופה שלפני כמה עשרות שנים הייתה רלוונטית? אני שואל את זה מתוך זהירות, מתוך אי הכרה של, של מה שקורה בשטח. טוב, המצב כרגע הוא שזה בוקה ומבולקה, שהם מעורבבים ולא במקום, וכרגע כל המסגרות החברתיות... על כל רובם, שבורות, מרוסקות, כלומר שכל אחד תפס אוהל, שם אותו באיזשהו מקום, ואני לא חושב שיש מתחמים חמולתיים באזורים שבהם נמצאים הפליטים של העיר עזה בדרום הרצועה. זה אני כמעט בטוח שאין, כל אחד שם את האוהל איפשהו יכול היה, וגר שם איכשהו. אני מדבר על התקופה אחרי המלחמה, כשישובו לאותם מקומות שבהם הם חושבים ש... היו בתיהם, כי הרי קשה מאוד עכשיו להכיר את הרחובות בגלל ההרס הגדול והרחובות שנחרשו וכל הדברים הללו. אבל בהנחה שיוכלו לחזור חזרה, סביר מאוד להניח שהם ישבו חזרה במתחמים קהילתיים, במתחמים משפחתיים. על איי החורבות שכרגע... הם יגורו על החורבות באוהלים. אני חשבתי שזו איזושהי מוטיבציה לא לחזור, איך שנראה השטח. לא, לא, הם מאוד רוצים לחזור. למה? כדי שלא ייקחו להם את השטח. בבנייה מחדש. אם הם לא יהיו על המקום, אז ייקחו להם את השטח. אם אדם בא ומסמן את השטח, זה השטח שלי, יותר לא יוציא אותו ממנו. זה מה שקורה בעולם. אני אגיד לך, אני מאוד תומכת בתוכנית הזאת, רק עם שתי שינויים. א', שזה לא יהיה קנטונים, אלא זה יהיה ערים ויישובים, וב', שזה לא יהיה ערבים, אלא יהודים. אבל חוץ מזה אני איתך. אנחנו עם 70% מהצופים שלנו שרוצים לראות יישוב יהודי בעזה, כן? זה קצת מתנגש עם החזון. שאתה מתאר. זו החלטה פוליטית, האם לחזור ליישוב היהודי בעזה. זו החלטה שגם העולם יש לו מה להגיד על הדבר הזה.
ובשלב זה, כשישראל תלויה בכל מיני מדינות מארצות הברית, להספקת כלי נשק, בשביל השלמים הבאים שעלולים לקרות, במה שנוגע ללבנון, אולי גם עם איראן, אז אני לא בטוח שזה כרגע נמצא בראש סולם העדיפויות של ממשלת ישראל, להתחיל לחדש את היישוב היהודי בעזה. אז הנה אני אחשוף שבאופן אישי אני עניתי את התשובה של 70%. אני נשאל את הרב שרקי. כן. עוד נשוב לשם, כבוד הרב, כמאמר השיר? תראה, ברור שהמצב של הגבול הקיים היום, זה לא דבר יציב, זה דבר שישתנה. האם חייבים להיענות למשאלה של התושבים לשוב אל מקומם כדי שלא יקחו להם את השטח? אולי זאת הזדמנות לקחת מהם את השטח, לאו דווקא לספח, אבל אפשר ליישב את התושבים של עזה בדרום הרצועה ולבנות מתחמים חדשים על פי ההחלטה של השליט במקום. השליט במקום בינתיים זה צהל, ובהחלט אפשר לתאר לעצמנו את פינוין של החורבות של עזה, ומבנה אורבני לגמרי חדש. אני לא חושב שאנחנו חייבים בדווקא לאפשר את המשאלה של שיבה אל המקום, למרות שאני בהחלט מבין את המוטיבציה שלהם לא לאבד את השטח. אבל כפי שידוע, אני חושב שגם רבים דיברו על זה, מבחינתו של העולם המוסלמי, אובדן השטח הוא ההפסד האמיתי. זאת אומרת, מכיוון שמבחינתם מדינת ישראל איננה לגיטימית, משום שהיא תפסה מקום בתוך מה שנקרא דאר אל-אסלאם, כלומר המרחב המוסלמי, אז דווקא לקיחה של שטח מהם, לא משנה אם מתיישב שם או לא מתיישב שם, ואפשר לעשות את זה על ידי מה שנקרא ממשל צבאי לזמן ממושך, שבסופו של דבר יהפוך להיות התיישבותי, אני חושב שזה הרבה יותר ריאלי. מאשר לתת להם הרגשה שבסוף השבר שום דבר לא קרה, היה סופה, היה טורנדו, ועכשיו חוזרים אל המקום. מקובל עלייך? לגמרי, אני בכלל יש לי תוכנית חדשה שנקראת נוף לים, או באנגלית, From כיסופים to the sea, Palestine will be free from Hamas. ואני חושבת שמשום הרעיון הזה, של לתפוס להם את השטח, לפצות את היישובים ואת את כל יישובי העוטף, על הזוועות שהם עברו בשטח, בשטח חקלאי, ובנוף עד הים, נקי לגמרי ממחבלים. זה לדעתי המתבקש, זה המובן מאליו. זה החלטה של דרג מדיני, בשביל זה הוא קיים. אבל זה אנחנו צריכים להגיד אותה, כי כל זמן שאנחנו לא אומרים אותה, אז אנשים כמוני שאני אומרת אותה, אני נתפסת כהזויה.